האקוסיסטם של מטלה וסימילינק בישראל. אז קודם כל בוא נראה מה זה המושג אקוסיסטם. אנחנו כל הזמן משתמשים בו, אבל הוא לקוח למעשה מהעולם הביולוגי. כי העולם הביולוגי בנוי במערכת שהיא בעצם קהילה שמתקשרת בין אורגניזמים שונים. בשימוש היותר מובן שלנו זה רשת שהיא מקושרת בין יחידות שונות שמתגברות ועוזרות אחד השנייה. וזה האקוסיסטם. ושוב, המסר שלי הוא שבלי אקוסיסטם חי, קיים, פעלתני, הבנפיט שלכם, של הטכנולוגיה, הוא קטן בהרבה. אז בואו נראה מהו האקוסיסטם של מטלה וסימילינק בישראל. ניסיתי לצייר את זה כאן בצורה גרפית. זה מוקף ממספר גופים שמשתתפים בקהילה או ברשת הזאת המקושרת, ומספר פונקציות. החל מכמובן המשתמשים עצמם, שבעצם השיתוף ביניהם והקשר ביניהם בונה את הרשת הזאת, דרך האקדמיה שמייצרת לנו למעשה את כוח האדם שמזין את כל הרשת הזאת, דרך שותפים עסקיים שמאפשרים למעשה השלמה של תחומים שבהם הטכנולוגיה פעילה, על מנת שנוכל לבצע את כל התהליך הפיתוח יחד עם הטכנולוגיה, דרך ספקי השירותים שמאפשרים לנו למעשה ליישם דברים שאנחנו רוצים להוציא החוץ אבל לא ליישם בעצמנו, וחממות ומיצים ששם אנחנו יכולים לקבל למעשה ייעוץ ועזרה בפיתוח בעזרת הכלים האלה. כל זה בונה את האקוסיסטם, ובואו נראה איך הוא קיים בישראל. אז נתחיל כמובן מהלקוחות. יש היום למעלה מ-1,500 לקוחות של מטלאב וסימילינק בישראל, שנמצאים במגוון פעילויות, תעשיות. והיופי בנושא הזה הוא שאתם יכולים, הקהילה הזאת שמקושרת ביניהם יכולה להחליף דעות, יכולה להחליף עצות, ויכולה להחליף ניסיון שבא מתעשיות שונות ומשימושים שונים בטכנולוגיה. אנחנו מאוד פעילים בתחום האירודף, בתחום ה-industrial automation, בתחום כמובן communication וסמיקונדקטור, בתחום המערכות הרפואיות וכולי, וכמו שאמרתי, בתחום החינוך. השמות כאן כמובן זה רק מדגם קטן. מסביב לחברות האלה כמובן נמצא כוח האדם. וכמו, מאחר שמטלאב כל כך נפוצה בישראל, אז הביקוש לכוח אדם שיודע מטלאב הוא מאוד נפוץ. לקחנו סנאפשוט של אתרי הדרושים בארץ, ואתם רואים שבכל אחד מהאתרים האלה שכולנו מכירים, All Job, Job Master, דרושים וג'ובנט, יש ביקוש מאוד גדול לאנשים שיש להם ידע במטלאב. וזה עוד פעם מראה כמה הקהילה הזאת דינמית ופעלתנית. מטלאב למעשה מותקן בכמעט כל האוניברסיטאות והמכללות שקיימות היום בארץ ומלמדות את תחומי ההנדסה והמדע. יש לנו למעשה הסכם עם ארגון על שנקרא מחבה, שזה ארגון שמאגד את מרב האוניברסיטאות המובילות והמכללות המובילות בארץ, והוא מאפשר למעשה גם לאוניברסיטאות ועכשיו גם לסטודנטים גישה למטלאב בכל הקורסים שהם נמצאים בו. שוב, זה התשתית שבונה את האקוסיסטם הדינמי הזה. ובאמת, אם אתם רואים, וזה הנתון מאוד מעניין מלינקדאין, נעשה סקר על 19,000 סטודנטים שיצאו מהטכניון, ובסקר הזה נשאלו א', איפה הם עובדים כמובן, באיזה חברה ובאיזה תחום, ואנחנו רואים באמת שתחום ה-engineering וה-research זה התחומים העיקריים שהם עובדים, ואז הם נשאלו בעצם מה הסקיל העיקרי שאתם צריכים מנת להצליח בעבודה. וכמו שאתם רואים, מטלאב נמצא במקום ראשון, אפילו מעבר לכלים כמו C ו-C++. שוב, עוד הוכחה לדינמיות ולפעלתנות של האקוסיסטם הזה של מטלאב. יש לנו תוכנית סטארט-אפים. דיברתי קודם על חממות ומאיצים. התוכנית הזאת, אתה יכול להשתמש בה גם בתוך חממות ומאיצים, אבל גם מחוץ לה. עד היום כבר 140 חברות נרשמו לתוכנית הסטארט-אפים. זה מאפשר לארגונים
שעומדים בקריטריונים של סטארט-אפ, שהם נמצאים רק בשלבים הראשונים שלהם, לקבל את הטכנולוגיה בתנאים מיוחדים, ושוב, זה ההשקעה שלנו בעתיד של התעשייה בכלל והתעשייה הישראלית בפרט, ומי שחושב שהוא יכול לעמוד בקריטריונים מוזמן לפנות אלינו כמובן. יש לנו רשת של שותפים עסקיים, כאן עקבתי רק בגדולים בהם. הם שותפים עסקיים שמאפשרים לנו להשלים למעשה את ה-workflow שמאפשר לנו לקחת מערכת משלב האלגוריתם אבל עד שלב היישום. תזכרו, אנחנו לא רק בונים אלגוריתם, אנחנו למעשה מתכננים מערכות שלמות, ולכן אנחנו צריכים להציע workflow שלם, כולל בשלב היישום, שאתם רואים כאן שחברות ה-CAE נמצאות כאן ומשלימות את הפעילות שלנו. השותפות העסקית הזאת, הרחבה לתחומים שונים, עוד פעם, מתגברת ומשלימה את האקוסיסטם שלנו. כמובן שבארץ בנינו מערך תמיכה מאוד רחב, אני מקווה שכולכם יצא לכם לפגוש אותו ולהשתמש בו, אם לא, אתם מוזמנים כמובן לפנות ולהשתמש באנשים שלנו. יש לנו היום למעשה צוות גדול שמכסה את כמעט כל תחומי הפעילות שאתם הלקוחות משתמשים בהם. רוני, שירצה עוד מעט, יציג את זה גם יותר, הוא מנהל ומרכז את הצוות הזה, אבל כמו שאתם רואים כאן, אנחנו, מכסים למעשה את רוב התחומי העניין ותחומי היישום שלכם, ונשמח גם לתת תמיכה, גם לתת ייעוץ, וגם למכור לכם שירותים אם אתם מרגישים צורך בנושא. במקביל, לאורך השנה, כמו הכנס הזה, אני חושב שרובכם משתתפים בהם, אנחנו עושים סדרה מאוד גדולה של סמינרים וכנסים שמתמקדים בנושאים מסוימים, לעזור לכם להעביר את הידע שהוא מאוד דינמי ומתפתח בתחומים שונים אליכם, על מנת שתוכלו ליישם את הכלים בצורה הטובה ביותר. יש לכם פה רשימה חלקית, אבל כל הזמן הרשימה הזאת מתעדכנת בהתאם לצרכים שלכם ובהתאם לפיתוח שהוא מאוד מאוד דינמי של החברה. היום שאלתי את האורח שלנו שתכף יעמוד על הבמה, כמה אנשים עובדים בחברה בתחומי הפיתוח. וזה היה די מפתיע לשמוע שיש להם היום סדר גודל של 2,000 איש שעובדים בפיתוח, שזה בערך 50% מכוח האדם בחברה. זה אחד החברות, אני חושב, היחידות שאני מכיר, ש-50% מכוח האדם עובד בפיתוח. גיא דיבר על זה כבר, אנחנו מציעים מגוון קורסים שמאפשרים לכם להתמחות בנושא. אחד הדברים, למרות שאנשים לומדים באוניברסיטאות ובמכללות את הכלים האלה, עדיין ישנו פער ידע שאנחנו מנסים להשלים אותו גם בכלים הבסיסיים וגם בכלים בתחומי יישום ספציפיים. אני מאוד ממליץ להשתתף בקורסים האלה, כי הפרודוקטיביות שלכם תעלה בצורה ניכרת בשימוש הזה.